שלום, ערב טוב. מיכאל דושינסקי קורא מספרו של הרב הגאון, דודי ירחמיאל יעקב דושינסקי, בעקבי פרשיות, מחזור שני, תשפ"ג, פרשת ראה. הכותרת, עדות נאמנה. ושרפת באש את העיר ואת כל שללה כליל, נאמר בעיר הנידחת. עיר שכל אנשים שהיו בה נדחו הדיחו אותם לעבודה זרה. רבי אליעזר אומר, במסכת סנהדרין, כל עיר שיש בה אפילו מזוזה אחת, אינה נעשית עיר הנידחת, שנאמר, ושרפת באש את העיר ואת כל שללה כליל. ואחד, דאיקה מזוזה, לא אפשר, אי אפשר הרי לשרוף. מדוע? דכתיב לא תעשון כן להשם אלוקיכם. יש פסוק שאומר שאסור לעשות מה שרוצים לעבודה זרה. אז שואל הדוד, וכי מאחר שהמזוזה מצויה בפתח הבית, לא הדיחו את יושבי העיר? ברם, עכשיו הוא מדבר על תופעה נפלאה. עדים אנחנו לתופעה מעניינת, בבתים רבים אשר התרוקנו משמירת מצוות, ומכל תוכן יהודי, אך בכל זאת מקפידים על הצבת המזוזות בפתח הבית. גם אם לא בכל חדר לפי ההלכה, אבל בפתח הבית הם שמים. ספק הוא אם תושבי הבית מאמינים ומקפידים במה או במה שכתוב בפנים המזוזה. ואהבת את השם אלוקיך, והיה אם שמעת ושמעו אל כל מצוותי, אשר אנוכי מצווה אתכם היום. אולם נמנעים הם מלעקור את הסימנים החיצוניים של השתייכות ביתם וזיהויו כבית יהודי. כן, אפילו בתל אביב עיר הקודש. משאירים הם את המזוזה כסימן הכר מבחוץ להראות כי אכן ביתם בית יהודי הוא. וכי יש מקום לחשוב כי בתים אלו נעשו חס וחלילה בתי עיר הנידחת? כל עוד נותרה זיקת הזדהות פומבית יהודית בבית היהודי, כל עוד לא נעקרו המזוזות, אין מקום לחשוש שהבית ההוא והמשפחה הגרה בו לא תיבנה עוד. כל עוד הבית נוסע על עצמו חותם יהודי, ולו רק בחיצוניות, יש תקווה שעוד ייבנה. שבת שלום ומבורך לכולם, ושנזכה כולנו שניבנה וניכונן במהרה בימינו אמן.